כרגע, מגיל 16 ומעלה, ניתן, זה בטוח, זה יעיל, לתת את החיסון. הוצאנו אותם גסטרוסקופיה, עם הכלים שלנו, וזה יצא כולם ביחד בשרשרת. הקמנו את המרפאה כבר בנובמבר, בגלל הורים שפנו למרפאת המחלימים בבלינסון, למבוגרים, ואמרו שהם חייבים מענה לילדים שלהם. גם אתה יכול זו ההזדמנות שלי לברך אותם, את הילדים המתוקים, בהרבה בריאות, שיחזרו הביתה מהר. אז הבנו שלא בעיה רפואית, ואז מה קורה? החלטנו להתחיל טיפול בהורמון גדילה. תודעה הזאת שבריאות, לא חושבים עליה כשהכל טוב, אבל חושבים רק עליה כשהכל לא טוב, היא העיסוק המרכזי שלנו כל הזמן. זה נכון שהכמות ומספר החולים הוא גבוה, אבל התחלואה עצמה היא לא יותר קשה. ככה נפרדו הרופאים מדוקטור קאץ, בבקשה. אנחנו יכולים ליצור מצב שבו בעצם אנחנו מונעים מהם את הפחד. עוד כחודש חברת פייזר תציג את נתוני הבטיחות והיעילות של המחקר החדש, ילדים בגילי 5 עד 12, אנחנו נידרש לשאלה הזאת בדיוק עוד, לא יודע, 4 עד 6 שבועות. למרות השהות בבית החולים, הינה שמחה ומאושרת בכל רגע עם יעל הגננת, שהיא גם המורה הפרטית שלה. מחלה קשה, ממושכת, פגיעה רב-מערכתית, קשה מאוד להשתלט עליה. והם כמובן בסכנת חיים. גם בבית החולים שלנו אנחנו ראינו כמה וכמה מקרים של פימס, חלקם קשים מאוד. יש עכשיו חיסון שיכול להיות רלוונטי גם לילדים הצעירים יותר. תקווה שלנו מגיעה מהחיסון לילדים. ברגעים אלה בחדר הניתוח דוקטור ברוקהיימר רואה מה שאף אחד מיתר הרופאים והצוות לא רואים. אני רואה את הלב שנמצא פה, פה, צף מולי, אוקיי? פה ביד שלי, כרגע. זו טכנולוגיה חדשנית שמאפשרת לנו למצוא רמות מאוד נמוכות של נוגדנים. מה שאנחנו צריכים לעשות זה 5 טפיחות חזקות על הגב. אני הולך לתפוח חזק על הילד, לא להיבהל.